טוב, אנחנו נברך, אז רק אנחנו נברך את ליה, הבת מצווה שלה, מזל טוב, ושתחיה עד 120, ושתעשי הרבה דברים מעניינים, ומה עוד? ושתצליח בכל מה שהיא... בכל מה שהיא רוצה. בכל מה שהיא רוצה, ואנחנו מתגעגעים, ואנחנו הכי מאחלים לה שאבא ואמא שלה נתנו לה כרטיס טיסה. אוי! לא להזיז את המצב. טוב, אנחנו... הנה נתן, שהיא תוכל לבוא לבקר אותנו. רגע. כן, אנחנו רוצים לאחל לה שתבוא לבקר אותנו. ואנחנו מאוד אוהבים אותה, ושיהיה לה מזל טוב, ושתהיה לה מסיבה נהדרת ביום ראשון. לך תסתכל באור, תראה את האור האדום, נכון, שתהיה לה מסיבה נהדרת. ויש לנו פה גם פייה, אבל הפייה לא יכולה לברך. ראית? ראית אותך? מי זה היה? אז זהו, נורא ניסינו לעשות ברכה מסודרת ויפה, אבל... לא הצלחנו לעשות הפקה רצינית. אז זהו, אז אנחנו פשוט אוהבים אותך, ונשיקות.